אדוני יושב ראש, חשוב לי לומר... חשוב לי לומר, יחס למה שקרה פה בחודשיים האחרונים בוועדה וגם לפקידי האוצר שיושבים פה, ואני מניח שאולי יקשיבו קצת יותר כשהם מביאים לפה סוף סוף חוק כדי להעביר אותו. אנחנו בחודשיים האחרונים שמענו כאן בוועדה הרבה מאוד הבטחות. שמענו את ראש הממשלה מספר שיעבירו כסף לעסקים כמו באמריקה. זה הייתה הכותרת. אמר לנו, כמו באמריקה, אז אני אספר לכם... זה נכון, זה מחסם כמו באמריקה. אני אספר לכם מה זה כמו באמריקה. אדוני היושב-ראש, עסק שממתין לפיצוי לפי מחזור על חודשים מרץ ואפריל, ואנחנו נמצאים היום כבר בחודש יוני, אמר לו שמגיע לו פיצוי. הוא עבר את המסוכה הראשונה, והוא בודק מה קורה עם הכסף, כי הכסף לא מגיע, אז אומרים לו, זה עבר לבדיקה נוספת ברשות המיסים. עבור שבוע הוא בודק מה קרה, אומרים לו, אל תשאל, אושרת גם בבדיקה הנוספת, אז עכשיו מעבירים אותך לבדיקה שנייה. עובר עוד שבוע, עכשיו הוא כבר מחכה לבדיקה השלישית. אמריקה. אז יש את אמריקה, שמעבירה את הכסף לעסקים שנפגעו מהקורונה תוך 4 ימים, כהלוואה, אדוני, ואם העסק מוכיח שהכסף שילם לתשלומי שכר, מיסים, הלוואות, כולל משכנתה, זה הופך למענק. זה אמריקה שאני מכיר, ושמה שאנחנו בדקנו וראינו איך הם מסייעים לעסקים שנפגעו בקורונה. אבל יש עוד אמריקה, אדוני. כנראה שראש הממשלה אמר אמריקה מתכוון לזאת שהשוטר האמריקאי רוכן עם ברכיו על צווארו של אזרח שזעק אני לא נושם, והשוטר ממשיך לבדוק כמה זמן האזרח יכול לחיות בלי אוויר עד שימות. וזאת כנראה הייתה כוונת ראש הממשלה, אדוני, כשהוא אמר אמריקה, הוא אמר לעסקים תמות. לכן אין פיצוי דמי אבטלה לעסקים ולעצמאים. לכן אין פיצוי לפי ירידת מחזור במאי, אלא רק על מרץ ואפריל. ואני אזכיר את השוטף פלוס, עסקים במרץ אפריל קיבלו את הכסף של ינואר פברואר. הפגיעה שלהם במחזור היא עכשיו, היא במאי יוני. עכשיו הם נפגעים. לכן אם העסק הפסיד ב-18 ויפיח ב-19, הוא לא יקבל פיצוי. לכן אם הוא עשה טעות ופתח את העסק ב-19, הוא כבר לא יקבל פיצוי. מה שנקרא, תמות ולא תמות. טוב, אני שמח לפתוח את... ואני רוצה לברך אותך. נכון? אדוני יושב ראש על כניסתך לתפקיד, אבל חובת ההוכחה עליך עכשיו. כי במשך חודשיים הממשלה הונתה את הציבור, אגב, גם כאן בוועדה, פעם אחר פעם. ישב פה מנכ״ל משרד האוצר היוצא, אמר לנו, פעם אחת לא קרה שאמרתי משהו בוועדה והוא לא קרה. אז אני יכול לדווח לך ששום דבר ממה שהוא אמר פה בוועדה לא קרה. שום דבר ממה שהוא התחייב לוועדה לא קרה. אוקיי. סיפרו סיפורים, עשו הופעות מתוקשרות, ובפועל ירקו בפני כל מי שמשלם מיסים, מייצר, בונה ונוטע בארץ ישראל. ועכשיו מגיע החוק הזה לכאן, אדוני, כמובן בדרישה שהוועדה תעבוד מהר, כי צריך מהר, אבל את החוק הזה הם הבטיחו כבר לפני חודש. שר האוצר הקודם התחייב בפנינו שהנה עוד דקה הוא מקים קרן סיוע לעסקים בסיכון, זה היה בתחילת מאי. כי עד עכשיו נתנו הלוואות למי שלא בהכרח היה צריך. אז יש לי סוד, גם לפקידי האוצר שיושבים כאן, העסקים האלה שהיו בסיכון והיו צריכים את הקרן הזאת כבר מתו. ואם הם לא מתו, הם בגסיסה, וכשיקבלו את ההלוואה הזאת, זה יהיה מעט מדי ומאוחר מדי. אני מקיים בחודשיים האחרונים, אדוני, פגישות עם מאות עצמאים, בזום, ואתה רואה את הפרצוף שלהם, חלקם באים פעם אחר פעם, הולך ומשתנה בחודשיים האלה, איך הם הולכים ודואחים. אני אתנגד לכל קידום של החקיקה הזאת, אדוני, שתגיע, שעכשיו שמים פה, אם היא לא תלווה בלוחות זמנים ברורים, אם היא לא תלווה בחלוקה ברורה לאן מיועד הכסף, ובעיקר אם הסיוע לעצמאים ולעסקים קטנים לא יבוצע כסיוע לפי פגיעה במחזור, בדומה למתווה צוק איתן. כל שאר דרכי הסיוע הם אותו ישראבלוף שהוביל אותנו למצב. טוב. במסיבת העיתונאים מצליחה, אבל העסק מת. לכן ההסתייגויות שלי יהיו כל ההבטחות שהובטחו כאן על ידי הממשלה, ואני אכניס אותן לנוסח החוק. הניתוק בין הממשלה המנופח הזאת לאזרחי הבולט, בעיקר בטיפול במשבר הקורונה. כנראה שאף אחד מהאוחזים בהגה לא רדף אחרי כסף שחייבים לו לקוחותיו, גם אם הם משרדי ממשלה ורשויות, לא קם בבוקר כדי לנסות ולהמציא את העסק שלו מחדש, למכור את עצמו שוב ושוב, רק כדי שנוכל לעמוד בתשלומי המיסים, ארנונה, חשמל, ביטוח לאומי, שמשלמים לכולם את חגיגות השכר במגזר הציבורי ולהקמת משרדי ממשלה מיותרים, כדי לספק אגו וגאווה של חברתיים. אני רוצה לסיים בעוד משפט. כן, תסיים, בגלל שהמדרש נותן נאום אופוזיציוני גדול. בכל זאת, זה נושא שהוא טובת ה... עודד מזמן היה קוטע אותך כשהוא היה יושב ראש הוועדה, מזמן. גפני היה מגיע להשתתף בדיונים, חבל שלא... אוקיי. משם, לא רואים מכאן. עודד, עודד. אנחנו עוד התחלנו.
בזה אני אסיים. אלא מי שנתון באורה, אינו רואה למי שנתון בחשיכה. אבל מי שנתון בחשיכה, רואה למי שנתון באורה. למדך שאלו ששכרה משולם בראשון לחודש, כמו שעון, ששכרה עולה מדי שנה מבלי שעשו כלום, כמעט חלק מחבריי כאן או החברים היושבים בממשלה, אינם רואים את אלה שנמצאים בחשיכה. אבל מי שנתון בחשיכה, שמשלם מיסים, שרואה את הכספים נזרקים לפח האשפה של המשרדים לענייני כלום, ונשרפים בחבילות השכר והטבות של השרים לענייני שום דבר, רואה את אלו שבאורה. ואני אומר לך, אדוני, אם לא נחוקק כאן חוק, שיראה שאנחנו מבינים את החושך הגדול שהציבור הישראלי נמצא בו היום, מיליון המובטלים ומאות אלפי העצמאיות והעצמאים ובעלי עסקים שנפגעו ולא יודעים מה ילד יום, אם החוק הזה לא יאיר אותם, תאמין לי, השריפה שהם יבעירו, לא רק תאיר את הכל, גם תחלה את כל מה שמסביב. ועל זה בכוונתי להילחם, אדוני. ועבור המלחמה הזאת אני נמצא כאן, ואני אלחם אותה, בין אם אני עשיתי את זה מכיסא יושב ראש, ובין אם אני אעשה את זה כחבר מן המניין. ולכן אני אומר לך, ההסתייגויות שיוגשו כאן לחוק הזה, לא יהיו מהחוק. תודה.